החנתי את הרכב פה בדיוק מאחורה, ראיתי איזשהו רכב שבורח, נאלץ לברוח מאנשים שזורקים עליו עלות. ברגע שהם זרקו את העלות וזה הרימו אותם חזרה, רצו לכאן בדרך חזרה, היו פה שתי האנשים שכאילו בלי הכרה שוכבים פה עם מלא דם, והשלישי שבא אליי בדיוק לאזור הזה איפה שאני עומד, תציל אותנו, הם רוצים להרוג אותנו, כאילו היה ממש כאילו הם הרביצו להם עם רוע, עם בלי לחשוב, הם ראו שהם על הרצפה והם מלאים בדם ובלי הכרה והמשיכו להרביץ כאילו לא קרה כלום, כאילו הם עוד עומדים. זה היה ממש נוראי. איזה סבל של 3-4 דקות שהם חוטפים עלות ובעיטות ומכת שרשרת ללא הפסקה. עד שהגעתי לערוץ אליהם והוא שתפס אותי שמילא אותי בדם אמר לי תעזור לנו, תעזור לנו. אז אני לא חשבתי פעמיים, שאלו אותי אם ידעתי שהם ערבים, ברור שידעתי שהם ערבים, אבל זה לא קשור לערבי. לא, אני אומר לך את האמת, לא היה קשור לערבי, זה לא משנה מי היה שם. הייתי הולך בכל מצב, אם זה היה אתיופי, אם זה היה ערבי, יהודי, זה לא משנה. בן אדם צריך עזרה, צריך לעזור. הלוואי וכל המדינה תהיה ככה, למה ראיתי פה איזה 100 איש ואף אחד לא עזר. תראה, הם סך הכל הודו לי שם במשטרה, הם היו חבר'ה מאוד נחמדים. אמרו לי, תודה, אנחנו חיפשנו אותך, רצינו לדעת מאיפה אתה, איפה אתה גר. עכשיו, כשהם ראו אותי במשטרה, לקחו את הטלפון שלי, הם רוצים להזמין אותי לשפרם, שאני אבוא לאכול אצלהם, הם רוצים לבוא אליי הביתה עם המשפחה.